דמי דף ל. אנחנו מתחילים ארבע שורות מסוף העמוד הקודם. אמרנו במשנה שמי שמסר את הפירות שלו לטוחן נוכרי זה דמי. חוששים להחלפה. בספר דיברנו על מי שמפקיד אצל הנוכרי. אמרנו הרי אין כפירותיו זאת אומרת שזה תבל ודאי. מה ההבדל? הכה את אמר לטוחן הנוכרי דמי. הכה את אמר אצל הנוכרי אתה אומר כפירותיו שזה תבל. עונה הגמרא כאן קופה בקופות הספר עוסקת כשהיא הוא הפקיד אצלו קופה, וקופה, קל להחליף אותה בקופה אחרת. לכן אני חושש שהגוי החליף את זה בפירותיו, ובעצם זה תבן. וכאן הריישה עוסקת פירות בפירות. פירות, קשה לגוי לכוון את המשקל, אז פחות חוששים שהוא יבוא להחליף. מה כן חוששים? שהוא לא מקפיד, וזה מתערב עם פירות של אחרים. ואז פירות שאחרים הביאו אצלו זה דמאי. לכן בריישה זה דמאי. רבי ירמיה אבא קום מרבי זעירי, משמע בהמשך שגורסים רבי חנינה אבא קומי מרב אחר. מה הכוונה כפירותיו, הכוונה ממש, שזה נחשב ודאי תבל ופותר תבל ברור במקום אחר? אפשר להסר מזה על תבל אחר? או שזה לא לגמרי. אמר לי אז רב אחר עונה לו, ולכל דבר, מה אתה חושב שלכל דבר אמרנו כפירותיו? לא, רק לגבי להחשיב את זה כתבל, להפריש מיני ובי, אבל לא מזה על משהו אחר. והגמרא מסכמת, ולא על יאותה ורבי חנינא מתריס קמי או לכבלי. כי באמת רב אחת צודק שזה רק כפירותיו, לא לכל העניינים, אלא רק לגבי להפריש מזה כתבן. רבי חייא ברבון בשם רבי סי בן חנינא. לא אמר רב שמעון, מה שרב שמעון אומר בספר של המשנה, שמי שמפקיד אצל הגוי, הפירות שלו דמי. אז דבר ראשון צריך להסביר, למה רב שמעון אומר שהפירות דמי? למה לא ודאי? כי הגוי הזה גם יכול להיות שהוא קנה את הפירות. ורבי אליהו פולדה מסביר ככה במשנה, שרב שמעון סובר שרוב הפירות בארץ ישראל הם גדלים אצל יהודים. אז הגוי הזה שהוא קנה, הוא קנה מיהודים כנראה, וממילא הפירות הם דמי. אז בא עכשיו רב חייב ברבון בשם רבי יסים בן חנילה להגיד לנו, לא אמר רב שמעון, שזה נחשב דמאי, אלא כדי קופתו. זאת אומרת, אם הישראל הפקיד אצל הגוי קופה אחת, ולגוי יש קופה אחת, אז אני אומר, אולי הגוי יחליף את זה. ולכן, מה שהוא ייקח בחזרה, זה ספק, זה דמאי. אבל אם הוא יפקיד אצלו, הפקיד אצלו שתיים, ולגוי יש במלאי בסך הכל קופה אחת. אז הגוי לא יכול להחליף את שתי הקופות. אז אני אומר, אחת דמי. ואחת ודאי, כשהישראל ימשוך את שתי הקופות שלו. הקופה הראשונה היא הדמי. עליה אני תולה ואומר, אולי הגוי החליף, ואם הוא החליף, אותה הוא החליף. אבל השנייה, כבר ודאי. מה זאת אומרת ודאי? היא ודאי מתוקנת. הגוי לא יכול להחליף את שתי הקופות, כי יש לו במלאי רק קופה אחת, בקיימות. כל זה נכון שכשהגוי מחזיר לישראל את הפיקדון, שתי הקופות קיימות. אז אני אומר, אני תולה שההחלפה הייתה בראשונה. אבל אם נאכלה הראשונה, עוד לפני שהוא משך את הפיקדון של הקופה השנייה, אז אין לנו קופה להצביע עליה ועליה לתלות ולומר שאותה הוא החליף. אז גם השנייה תהיה דמי. נטלו ממנו מאה בני אדם, מאה שיעים בבת אחת. הגוי הזה יש לו רק בסך הכל קופה אחת שלו. נפקידו אצלו מאה בני אדם וכולם משכו את הפיקדון בבת אחת. אז אין במי לתלות, כולם משכו ביחד. אז לכן כל אחד ואחד מתקן דמי. וכל אחד הקופה שלו מספק, כי אולי את שלו הוא החליף. אם אחרי זה נתנום לאדם אחד, אז היה אפשר להגיד, שמע, בן אדם הזה אומר, יש לי פה מאה קופות, רק אחת מהן היא דמי. אז אנחנו אומרים, לא, כבר נראו להיות היו דמי, כבר נקבע עליהם שם דמי. ולכן כולם צריכים להתעשה עוד דמי. נטל ממנו אדם אחד, כמה שאין בת אחת, יהודי, שהפקיד אצל הגוי הרבה שאין, ולקח את כולם בבת אחת. אז כשבן אדם אחד מושך פיקדון, בוודאי הוא לוקח אחת לפני השנייה. אז הראשונה דמי. כל השאר ודאי. ואם עכשיו הוא נתנם למאה בני אדם, כבר נראו להיות ודאי. כולם קיבלו, כל הקופות קיבלו שם של ודאי מתוקנות. ולא נגיד שכיוון שהוא נתן את זה למאה בני אדם, כל אחד זה ספק. לא, רק הקופה הראשונה שהוא משך מהגוי אדמיים, וכל השאר הם ספק. שואלת הגמרא אבותני בשם רבי שמעון, בשם רבי טרפון, רב שמעון אצלנו במשנה אמר שכשהישראל מפקיד פירות אצל הגוי, כשהוא מושך אותם, אמר רב שמעון הם דמי. אז רב שמעון אומר בשם רב טרפון, עשו פירות ישראל, פירות קוטי זה דמי. הם גם יוצרים ההפך. גם הפירות שנמצאים אצל הגוי, גם הם נהפכים עכשיו להיות דמי. ומזה שכתוב פה בלשון... פירות קוטי זה דמי, משמע אפילו אם היהודי הפקיד אצל הגוי רק קופה אחת והגוי הזה יש לו מלא פירות, מלא קופות. אתה אומר כל הקופות של הגוי נהיו דמי. לא כמו רבי יציב ברבי חנינא. יגיד לך רבי יציב ברבי חנינא, עוד היא, גם את זה אנחנו נסביר. לא אמר רב שמעון אלעד כדי קופתו של הישראלי, אם הישראלי הפקיד אצל הגוי קופה אחת. ולמרות שיש לגוי הרבה קופות, רק קופה אחת אצל הגוי נחשבת דמי, כל השאר לא. כי רק אותה הוא החליף. עד כאן דף למד.